שעבר, וילך הרנה. דיברנו בשנים שעברו על הכפילות שיש בפסוק ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. אז דיברנו שיעקב היו לו כאן שני דברים. כך מביא בעל הצרור המור. בעל הצרור המור זה רבי אברהם סבא ממגורשי ספרד. זה אבא של חמים של מרן בית יוסף. חמים של מרן בית יוסף קראו לו רבי יצחק סבא. אביו קראו לו רבי אברהם סבא. הוא חיבר ספר צרור המור על התורה. אז הוא אומר שיעקב אבינו, הוא שמע, בסוף הפרשה הקודמת, ההורים שלו אמרו לו, קום לך פדי נערן בית הבתואלה, וחי עמך, ותיקח לך משם אישה. טוב, עשיו שמע שאבא שלו שולח את יעקב לפדן ערב. אז יעקב אמר, אם עשיו שמע, אז בטח הוא ירדוף אחריי. ירדוף אחריי, ירצה להרוג אותי. וכמו שבאמת כתוב שהוא עשה, שהוא שלח את אליפז, אליפז השיג את יעקב ורצה להרוג אותו. ואז כתוב במדרש שיעקב אמר לעשיו, אמר לאליפז, אדוני, תראה שסבא אברהם, אז הקדוש ברוך הוא נתן לו בברית בין הבתרים, שמה נתן לו איזו הבטחה נחמדה, אמר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אז זאת אומרת שכל זמן שאני קיים, אז אני לוקח על עצמי את הגזרה הזאת של העבדום ועינו אותם 400 שנה. אבל אם אתה הורג אותי, אז מי שנשאר זה אתה, ואמור אביך שליטה. אז מי שיצטרך לעשות את הגזרה הזאת זה אתה. אז תעשה חשבון, כדאי או לא כדאי. אמר לו, תראה, אתה אומר טוב, אבל מה יעשה לציוויו של אבא? הרי אבא עשיו אמר להרוג אותך. אז אמר לו, טוב, קח ממני את הכל, ואני חשוב כמת. זה ידוע, ואז לקח ממנו את הכל, וקנה ממנו את התירוץ הזה. כן, בסדר, לקח לו, שלח אותו, בקיצור. עכשיו, יעקב ידע שעשיו רודף אחריו. אז יעקב קודם כל יצא מבאר שבע בשביל ללכת לברוח מהמקום, להציל את עצמו מהעשיו. אבל הוא צריך להתמין את עצמו. אז התמין את עצמו 14 שנה בבית שם ועבר. אחרי שהוא שמע, שעשיו עכשיו עסוק, וילך ויקח את מחלת בת ישמעאל, אמר זה עסוק, אז גם אני יש לי את הזמן שלי. ואז יצא מבית המדרש, וילך חרנה, ואז יעקב הלך לחרן. אז היה כאן שני דברים. קודם כל, ויצא יעקב מבאר שבע. יעקב קודם כל יוצא. להציל את עצמו, תשמע, פה באר שבע מסוכן להישאר. דבר שני, וילך חרנה. אחרי שהוא היה 14 שנה בבית שם ועבר, אז עכשיו יש לו אפשרות ללכת לחרן. רמז יפה יש כאן בפסוק. כתוב, וילך חרנה. לכאורה, תשימו לב, הפסוק היה צריך לומר, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך לחרן, או בלי וילך, ויצא יעקב מבאר שבע לחרן. המילים וילך חרנה הן מיותרות. אם היה כתוב ויצא יעקב מבאר שבע לחרן, אז אני לוקח את הלמד מוילך וחרנה, חרן, אז נשאר לי אותיות וו, יוד וכף מוילך, ואות ה' מחרנה. יוצא האותיות האלו, זה אותיות אות י, ו, ה וכ. זה שם קדוש שיוצא מסופי תיבות כי מלאכיו יצווה לך. כי י, מלאכיו, ו, יצווה, ה, לך, כ. השם הקדוש הזה, אומר רבי נשחי, מביא בשם האריזן, שזה שם קדוש לשמירה בדרך. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. ולכן, הגמרא אומרת שמי שנפטר מחברו, מי שרוצה עוזב את חבר שלו, אל יפטר ממנו אלא בדבר הלכה. יש אומרים שאם אתה רואה שהחבר שלך מנדנד לך ויותר מדי משגע אותך, אתה רוצה להתפטר ממנו, תתחיל לדבר איתו קצת דברי תורה ויגיד לך, טוב, יאללה, אני הולך. זה הנפטר מחברו, אל יפטר ממנו אלא בדבר הלכה. אבל יש, אבל הפשט האמיתי זה שצריך לומר איזה דבר הלכה. איזה דבר הלכה? אז מובא לומר, יחיד ורבים הלכה כרבים. למה? בגלל שיחיד ורבים הלכה כרבים, הראשי תיבות של זה, זה השם הקדוש הזה, שזה שם שמועיל לשמירה בדרכים. עכשיו יעקב אבינו הולך לחרן, הוא צריך שמירה בדרך, אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. אז איזה שם קדוש מתלווה אליו? התורה הוסיפה פה, היה מספיק לומר, וילך ויצא יעקב מבאר שבע לחרן. הוספנו לו פה את האותיות האלו, כדי לרמוז שהנה הקדוש ברוך הוא שומר אותו, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. ויעקב אבינו מגיע, ושוכב
והנה השם ניצב עליו ויאמר, כתוב, ויפגע במקום ההוא. רש"י מביא ויפגע במקום, לשון תפילה, למדנו שתיקן תפילת ערבית. יש כאן רמז, שיעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. בואו נשים לב, יעקב אבינו קיבל חבילה של ברכות. ויתן לך אלוהים, יתן לשמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. קיבל הרבה ברכות. בפועל, כמה מהברכות הוא נהנה מהן? קודם כל, ויהי אח יצו יצא מעת יצחק אביו, והנה עשיו הגיע, ואז מתחיל הברוך הגדול של החיים שלו. עכשיו הוא צריך לברוח 22 שנה, הוא לא נהנה כלום, בבית לבן, זה לי 20 שנה בביתך, ותחלף את מזכורתי 10 מונים, מסכן, מרח לו את החיים. איך אומרים, שכשאתה בא למישהו, ואתה מדבר איתו על תנאים של העבודה, ואז הוא אומר לך, תגיד לי מה אתה רוצה? תגיד, אני רוצה 10,000 שקל בחודש. בסדר, אתה מקבל. מה עוד? מה שאתה רוצה, הוא נותן לך. הבן אדם הזה רמאי גדול. אל תעשה איתו עסק. אם הוא מתחיל להתווכח איתך, אתה אומר 10, אומר לא, 8. אתה, יש בכלל מסע ומתן, אז זאת אומרת שהוא רציני. הוא לא מתכונן לתת 10, הוא מתכונן לתת 8. אבל אם כל מה שאתה אומר, הוא נותן. בסדר, תרשום. יאללה, תרשום. זה מה שהיה אצל לבן. לבן אומר לו, לבן אומר לו, אדוני, אגיד לי מה מזכורתך, מה שאתה רוצה, תקבל. מה אכפת לו? צ'ק פתוח. בין כך אין כיסוי בכלל, אין חשבון כזה שהוא אומר לו, תגיד לי מה שאתה רוצה. זה יעקב אבינו. אומר לו, ותחלף את מזכורתי 10 מונים. הייתי ביום החלני חורב, וקרח בלילה, ותידד שנתי מעיניי. הוא לא נהנה כלום, יעקב הזה. ביקש יעקב לשם בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. ויעקב אבינו, אפשר לומר אבל, יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. יעקב תיקן תפילת ערבית, ערבית זה מלשון, זהו, הערב. הנה אימה חשיכה נופלת עליו, כיבה השמש, כיבה השמש, אומר המדרש, כביכול הקדוש ברוך הוא כיבה לו את השמש. הייתה לו שמש של הצלחה, שמש זורחת, ופתאום נכבה לו השמש. ויעקב אבינו תיקן תפילה, זה לא חוכמה להתפלל בבוקר ולא בצהריים שיש אור גדול, וכשבן אדם טוב לו והכל זורם לו טוב. יעקב תיקן את התפילה כשהיה ערב, כשעכשיו פתאום, וואי, שקיעה, נתקעתי עם לבן, עם רמאים, הכל פה הולך בדיוק ממה שלא הולך לי ולא מסתדר לי, ואני פה ממש תוקע תקיעה, שברים, תרועה, ממש כך כמו שצריך, רק תקיעות, בלי שברים ובלי תרועות. ואז יעקב היינו בא ואומר, תדע לך ויפגע במקום ההוא, תדע, עכשיו תתפלל, זה החוכמה. שאדם יחזיק בכוח של התפילה, כי אין כמו, אין כוח של התפילה, הוא כוח חזק מאוד. אחי אתמול סיפר לי שהיה, לא יודע איפה הוא שמע את הסיפור הזה, אבל אמר לי, מעשה שהיה. לפני שנה בערך הייתה אימא בטבריה שירדה עם שתי הבנות שלה, שתי בנות קטנות, אחת בת 10, אחת בת 6, לא יודע, בסביבות הגיל הזה, ירדה לשפת הכנרת, ככה משתכשכים במים. הילדה הקטנה, ילדה הקטנה פתאום נסחפה, והאימא ראתה ככה, ישר, לא, היא לא יודעת לשחות, הילדה לא יודעת לשחות, קפצה לכביש, שם הכביש ראשי ליד, התחילה לצעוק בהיסטריה, צועקת, ראה אותה מישהו, עצר לה, יהודי, שאל אותה מה קרה, אז היא אומרת לו, ככה וככה, אומר לה, בואי תראי לי מיד איפה זה, ואשתו של הנהג, אומרת לו, מה פתאום, אתה לא הולך, זה מסוכן בשבילך, זה, והוא אומר לה, מה פתאום, אני הולך. אחרי התקף לב. הלך, כן, הוא היה אחרי הרמי לב, היה אחרי... הלך, נכנס פנימה, משך את הילדה. כשהוא הוציא אותה, אז היא אומרת לו, זה הילדה הקטנה, איפה הילדה הגדולה? אז זאת אומרת, הילדה הגדולה הייתה בפנים. כנראה הילדה הגדולה הלכה להציל את הילדה הקטנה, והיא גם כן לא יודעת לשחות. אז היא נכנסה פנימה. אז הוא השאיר את הילדה הקטנה בחוץ, נכנס שוב פעם. שחה, הצליח למשוך אותה, אבל כשהוא משך אותה, אז הראש היה הרבה זמן במים, וניסו לעשות החייאה, הגיע טיפול נמרץ, ולא הלך. היא שכבה בבית חולים ככה יומיים, הרופאים אומרים, הרבה זמן לא הגיע חמצן למוח, אין מה לעשות, זה העניין של... זהו, אין, היא הולכת. הוא מספר שאולי למחרת, הרופאים היו שמה, ופתאום, זה משהו לא מובן, פתאום... הכל חזר, הכל חוזר לקדמותו, והילדה מתחילה לזה. הוא אומר, תוך כמה שעות הילדה עמדה על הרגליים, והכל בסדר, הכל בסדר, הלכה לבית. עשו מסיבת הודיה, והזמינו גם את אותו יהודי
שיציל. ברור, מה. אז הוא מספר להם שהוא היה צוללן באולימפי, לא יודע, היה משהו שידע שחייה, משהו ככה, כמו שצריך. והוא עבר כמה אירועי לב, הוא כבר יצא לפנסיה, ועבר כמה אירועי לב, והיה אסור לו בכלל לאמץ את עצמו, זה מאוד לא טוב לו. אבל לאחרונה הוא אומר, הוא אמר לאשתו לפני שבוע, אני מרגיש שאני צריך את זה, אני צריך הפעם לחזור לזה. אני צריך את זה, כן? אז הם חזרו לזה, הוא חזר לזה, לאט לאט בהדרגה הוא חזר לזה. כשהוא עצר, הוא ראה את האישה ככה בהיסטריה, אז הוא הבין שצריך לעזור. אז אשתו אומרת לו, אחרי אירועי לב, זה לא בריא, זה מסוכן בשבילך, אסור לך. אז הוא הבין שזה, עכשיו אני חייב ללכת, להציל את הילדה. הוא אומר שכשהוא ראה שהילדה הלכה לעולמה במושגים והרופאים אמרו שזהו, הוא היה איתה בבית חולים, אז הוא הרגיש נקיפות מצפון, שבשבילו הוא לא נזהר, הוא ישיר את הראש שלה במים. אז הוא הרגיש, אני הרגתי את הילדה, ואשתו אומרת לו, די, תפסיק אתה, הצלת את הילדה, הצלת את אחותה, זה לא אתה. היה לו נקיפות מצפון, הוא אומר שהוא יצא מהבית חולים, אז הוא הלך לכנרת, לאותו מקום איפה שהוא הציל את הילדה. הוא אומר, הוא יהודי חילוני, לא, בכלל לא התפלל מעודו, אף פעם לא התפלל. הוא אומר, הלך לאותו מקום, הוא אומר, הרים את העיניים ככה לשמיים ואמר, אלוקים, אני אף פעם לא התפללתי אליך, אבל אני מבקש, אני לא יודע איך מתפללים, אבל תעשה שהילדה תרגיש טוב, קח את המילים שלי, תצרף אותם, ואיך שצריך להתפלל תעשה, אבל כאב לו מאוד שזה מה שקרה. הוא אומר שזה היה הזמן שהוא התפלל, זה היה הזמן גם שהילדה חזרה וחזרה, ואומר, תראה מה זה כוח של תפילה, יהודי שבכלל לא יודע מה זה תפילה. רחוק, לא שומר תורה ומצוות, אבל כשהתפילה באה מעמקי הלב, אז גם אם המקום, גם אם הזמן הוא כזה קיבה, שמש, והכל ככה שקיעה וערבית, תתפלל. ואז אדם שמתפלל, אז הכוח שלו גדול מאוד. מי לנו גדול? אנחנו עכשיו קוראים בפרשה שלנו את כל האימהות, רחל ולאה, ותקנה רחל באחותה. זה לא מובן שיש לבן אדם צרה, טוב, בוא תתפלל, והקדוש ברוך הוא מכין את הצרות בגלל שהוא רוצה שיתפללו אליו. ובשביל זה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את האבות והאימהות עקרים? כי הוא רצה שיתפללו. עד רבה, הקדוש ברוך הוא רוצה שיתפללו. אז אדם שמתפלל, אז הוא חוסך לעצמו את כל הצער והאיסורים, העוגמת נפש. הוא מתפלל מראש, לעולם יקדים אדם תפילה. הגמרא אומרת שלעולם יתפלל אדם קודם שיחלה. למה? כי אם אדם חלה, אז כמו הגמרא אומרת, נפל תורה חדד סכינה. כשהשור נפל, אז כבר ישר מחדדים את הסכין. כל זמן שהוא לא נפל, אז מה, לך תפיל את השור עד שתפיל אותו ועד שזה. אז בכלל לא חושבים על הסכין. אבל כשהוא כבר נפל, יאללה, תיקח, מהר, אז צריך הרבה זכויות לפני שהאדם נפל. כשהאדם נפל, אז צריך הרבה זכויות. לפני, לא צריך הרבה, הוא בסדר, הוא מתפלל, הוא זורם. טוב? ואז יעקב אבינו חולם על מעשה, על הסולם. וירא, הנה סולם מוצב ארצה בראשו מגיע השמיים, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. הסולם, יש הרבה רמזים על הסולם. אבל סולם, רב ישראל מרוז'ין היה רומז, סולם זה ראשי תיבות, סעודת לוויית מלכה. זה סעודת מלווה מלכה. סעודה של מלווה מלכה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מלאכי שבת עולים, ומלאכי יום חול הם יורדים. והדבר הזה זה דבר שהוא באמת פשוט. מה זה תאכל כזית לחם 28 גרם של לחם? אבל תדע לך, זה דבר שראשו הוא מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. זה דבר שהוא נראה ככה פשוט, אבל המעלה שלו גדולה מאוד. הבן איש חיים מביא את זה בשם הזוהר, שהאדם לעתיד לבוא, ממה הוא עתיד לחיות, ממה יחיה? מהנסקוי, מהעצם הזאת. לוז, קוראים לה, לוז. בטואל. לוז, או בטואל, או נסקוי. שלוש שמות יש לה. העצם הזאת לא נהנית משום אכילה. נהנית רק מהאכילה של מוצאי שבת. מהאכילה של סעודה רביעית, מזה היא נהנית. עכשיו, כיוון שהעצם הזאת, ממנה האדם עתיד לחיות, אז בשביל זה יאכל את הסעודה הרביעית, כי מזה היא נהנית. זה הקיום שלה, הקיום שלה זה מהסעודה הרביעית. אז תראו שמה, תראה מזה יפה, איך זה כתוב. כתוב ש... ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה.
אז שם המקום ההוא בית אל. בית אל זה מלשון בטואל, זה העצם הזאת שהיא ואולם ראשי תיבות, ונאמן אתה לחיות מתים. ממה הקדוש ברוך הוא עתיד לחיות מתים? מהלוז, ואולם לוז, בטואל, בית אל, בטואל והלוז, זה העצם הזאת שהיא נקראת לוז. איפה היא בגוף? השם יודע, מספיק. שם ראשי תיבות, ממה הקדוש ברוך הוא עתיד לחיות מתים? הלוז הזאת, ממה היא נהנית? מהאכילה של שם ראשי תיבות מוצאי שבת. היא נהנית מהאכילה של מוצאי שבת. ועל ידי זה, העיר, הקדוש ברוך הוא יעיר את הבן אדם לראשונה, כמו שבראשונה הוא היה חי ונפטר, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותו כמו בהתחלה, ככה רמזו כאן. ואולם, לוז שמעיר לראשונה, ואז יעקב אבינו מתפלל, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש. אומר רבי נתנאי בשיט, פירוש מתוק מדבש. כתוב ש... מה זה לחם? כתוב שיוסף אמר שאיננו גדול בבית הזה מהאומה, לא חסך ממני מאומה, כי אם הלחם אשר הוא אוכל. הלחם אשר הוא אוכל, רש"י מביא, זה אשתו, אשתו של האדם, זה נקרא לחם. אז לחם זה אישה. וכתוב שיהושע, קוראים את זה בהפטרה של פרשת בעלותך, וגם בהפטרה של שבת חנוכה, כתוב יהושע היה לבוש בגדים צועים. למה? יהושע כהן גדול, הגמרא אומרת, הגמרא בסוף פרק חלק, הגמרא מביאה שנבוכדנצר היו שני נביאי שקר שם בירושלים, והם בבבל, והם בלבלו את השכל, היו, הלכו לבת של נבוכדנצר ואמרו לה שהם קיבלו נבואה. כל אחד אמר שצריך לעשות עבירה עם הנביא השני. זאת אומרת, נביא אחד אמר שהוא קיבל נבואה שהיא צריכה לעשות עבירה עם נביא ההוא, פלוני. והנביא ההוא בא אליה והוא אומר שהוא קיבל נבואה שהיא צריכה לעשות נבואה עם האבא ההוא. זאת אומרת, כל אחד סידר לעצמו שמה איזה שיגעון, והיא שמעה כזה דבר, הלכה לאבא שלה, אמרה לו, אבא, ככה וככה הם אומרים שהם נביאים, וככה אמר, אני יודע שהאלוקים של היהודים הוא שונא את השטויות האלה, איך יכול להיות שהם אומרים כאלה דבר? אמר להם זה נכון מה שאתם אומרים? אמרו לו, כן, קיבלנו כזאת נבואה. אמר להם, אתם יודעים שלפני כמה שנים היה פה כמה צדיקים ואני בדקתי אותם, אני זרקתי אותם לכבשן האש בגלל שהם לא רצו להשתחוות לצלם והם יצאו. אז אני עכשיו זורק אתכם גם כן. אם זה כמו שאתם באמת אומרים, אז כמו שהאלוקים יציל אותם, גם אתכם הוא יציל. אמרו לו, לא, זה לא חוכמה, הם היו שלושה, אנחנו שניים, תזרוק אותנו, אנחנו נצלה שמה. אמר להם, טוב, תבחרו לכם מישהו, עוד איזה מישהו שאתם רוצים, וגם אותו. הם אמרו, אנחנו צריכים לבחור עכשיו איזה מישהו צדיק, אולי טוב לצדיק וטוב לשכנו. אמרו, נתלבש על יהושע. יהושע כהן גדול היה צדיק, עד היום קבר יהושע כהן גדול בבגדד, בעיראק. בבגדד, אבל בעיראק, קבר יהושע כהן גדול, לבן יש חי מזכיר אותו. היו הולכים אליו בבגדד, היהודים בעיראק, היו הולכים לקבר יהושע כהן גדול. אז הם אלה המשוגעים האלה, שני נביאי השקר לקחו את יהושע כהן גדול, ואז זרקו אותם. שניהם הלכו מיד, והוא ככה קצת נחרחו לו הבגדים. כשנחרחו לו, יצא, נבוכדנצר ככה, קרא לו החוצה. אומר לו, תגיד לי איך זה, אני זרקתי שלושה, לא קרה להם כלום. ואתה קצת נחרח לך הבגדים. איזה קושיות יש לו. אם אני הייתי שם, הייתי אומר לו, אדוני, בוא נראה אותך, אתה תיכנס, שיהיה לך משהו. אבל יהושע אמר לו, תראה, הם היו שלושתם צדיקים. אבל אני הייתי עם שני רשעים, ומה אתה רוצה? אז אמר לו, תראה, אבל אברהם אבינו, אתם מספרים שזרקו אותו ולא קרה לו כלום, אפילו לא נחרחו לו הבגדים. אמר לו, כן, אברהם היה לבד, צדיק אחד לבד. אבל אתה פה זרקת אותי עם שניים רשעים, זה מה לעשות, אחרי הכל נשרף לי קצת. אבל אומרת הגמרא, זה יהושע כהן גדול אמר את זה לנבוכדנצר. אבל באמת, הסיבה האמיתית שנחרחו לו הבגדים ליהושע כהן גדול זה בגלל שהבנים שלו לקחו נשים נוכריות לכהונה. הוא היה כהן, והנשים שלו לקחו נשים הבנים שלו לקחו נשים שאסור לכהן להתחתן איתם, ולכן הבגדים שלו נחרחו. אז זה מה שהנביא אומר, ויהושע היה לבוש בגדים צועים, ואז כתוב שהמלאך אמר, הסירו הבגדים הצועים מעליי. מי זה? מה זה בגדים צועים? בגדים צועים זה נקרא בנים
שהם לא הולכים בדרכי האבות הקדושים. אז אומר כאן יעקב אבינו, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, לחם לאכול, זה האישה, לחם. ובגד ללבוש, בגד ללבוש, זה הבנים, אבל שיהיה בגד ללבוש, לא יהיה בגדים צועים, אם זה בגדים מלוכלכים, אז לא יוכל ללבוש אותם, צריך להוריד אותם. זהו בגד ללבוש. טוב, רק נאמר פסוק אחד מסוף הפרשה. כתוב שלבן אמר, ואתה הלוך הלכת כי נחשוף נחשפת לבית אביך. למה גנבת את אלוהי? ככה כתוב שלבן, יעקב הלך מהר. עניין שומר. ויסג לבן את יעקב. ואתה הלוך הלכת כי נחשוף נחשפת לבית אביך. למה גנבת את אלוהי? ויען יעקב ואומר ללבן, כי יראתי, כי אמרתי פן תגזול את בנתך מאימי. אז ראיתי שמפרשים, למה יעקב באמת, למה רחל גנבה את הטרפים? הטרפים זה היה משהו, עבודה זרה זה היה כישוף. והיו לוקחים, כתוב, היו לוקחים ראש של בכור, בן אדם בכור, עורפים לו את הראש, ושמים לו איזה, לא יודע, איזה משהו, איזה טומאה בפה שלו, הוא היה מדבר, הוא היה מגלה דברים. ולכן רחל גנבה את הטרפים, בגלל שהיא לא רצתה שהטרפים יגלו לאבא שלה, לאיפה הם הלכו ומתי, אז לכן היא גנבה את הטרפים. עכשיו אומר לו לבן, ליעקב, בשלמה, אתה לא חלכת, אני לא מבין. הרי אתה הולך עכשיו בשביל לכבד את אבא שלך, אתה לא חלכת כי נחשוף נחשפת לבית אביך, אז אם אתה הולך בשביל לכבד את אבא שלך, אז אתה שלוחי מצווה. שלוחי מצווה, אינם ניזוקים. אז אם ככה, אז למה גנבת את אלוהי? מה אתה מפחד? שאני אשאל את הטרפים שלי והם יזיקו לך? מה אתה מפחד? אתה שליח מצווה. אומר לו יעקב, ויען יעקב אומר ללבן, טוב, אני שליח מצווה, כי אני הולך לכבד את אבא שלי. אבל נשותיי, זה לא אבא שלהם. הם לא הולכות לדבר מצווה. אז ויען יעקב אומר ללבן, כי יראתי, כי פן תגזול את בנותיך ואימי. זה לא נקרא שליח מצווה. אני שליח מצווה, אז אני לא מפחד. אבל הם לא שליח מצווה. טוב, זה פירוש אחד. אבל יש פירוש נוסף שאמר אותו רב שאול ברך, היה אב בדין של קשוי בהונגריה. אז הוא אומר שלבן אמר לי יעקב ככה, כשאתה באת לפה, מחרן באת לפה, היה לך כיסופים לבוא לפה, נחשפה נפשך וגם קלטה, לא באת לפה. ובכל זאת סיפרת לי שאתה באת, והיה לך קפיצת הדרך, כתוב הישא יעקב רגליו, והיה לך קצת בנקדם, אומר רש"י, שנשאו ליבו, נעשה קל ללכת, היה לו ככה, מהר הוא הלך, קפיצת הדרך. אז הוא אומר לו לבן, אם כשבאת לפה, בלי כיסופים, בכל זאת הייתה לך קפיצת הדרך, עכשיו, שנחשפת לבית אביך, כל כך יש לך כיסופים ללכת לבית אביך, איך זה שאתה כזה הולך, ככה לאט לאט, אני הלכתי דרך של 7 ימים ב-3 ימים, השגתי אותך. איך זה שהשגתי אותך? על כורחך, זה בגלל שאתה גנבת את אלוהי. ואני בלי אלוהים, הטרפים לא אצלי, מי שיש לו טרפים אין לו קפיצת הדרך. אז אני שאין לי קפיצת הדרך, אני שהייתה לי קפיצת הדרך, בגלל שאני אין לי טרפים. אתה כנראה גנבת את הטרפים שלי, אז בשביל זה... אז עכשיו, תראו גם בפסוק לפני כן, כתוב, יש לאל ידי לעשות ימיכם רע, ואלוהי אביכם אמש אמר אליי למור ישמר לך. מה זה אמר אליי למור? למה הקדוש ברוך הוא בא ללבן ולא ליעקב? אז אומר לו לבן ליעקב, כל הזמן האלוקים מתגלה אליך. מה קרה פתאום הוא בא אליי? כי הקדוש ברוך הוא, האלוקים כנראה לא בא למי שיש לו טרפים. אז אליי, כל הזמן יש לי טרפים, אז אליי אף פעם הוא לא בא. אבל עכשיו הטרפים לא אצלי, ולמה הוא לא בא אליך ואמר לך אל תפחד? כנראה הטרפים אצלך. אז הוא אמר לו, אתה הלכת, הלוך הלכת, אז למה גנבת את אלוהי? זה הרי מוכרח לומר שזה אתה גנבת לי ולא מישהו אחר. טוב, ברוך אדוני לעולם. למה הוא קורא לזה אלוהי אביכם? זה לא אבא שלו, זה לא האלוהים שלו, הוא הרי עובד עבודה זרה. אבל הוא אבא שלו. אלוהי אביכם אמש אמר אליי לאמור. מי אומר את זה? לבן. אבל הוא אבא שלהם, לא? הוא הגיע למחלות. יעקב, הוא אומר ליעקב. לא לבנו. הוא מדבר עם יעקב.